שלום לך. שלום לך, מה השם? אהלן איתי. בן כמה אתה איתי? בן 13, כפרה. ומה אתה צמחוני, טבעוני? הייתי צמחוני בגיל 3, ועכשיו הייתי היית צמחוני בגיל 3? אתה זוכרת? אתה זוכר אותו בגיל 3? תשמע, אנחנו יושבים ככה בשולחן, כן. ואז יש דג על השולחן. דג. דג. פתאום אני עושה את הקישור שהדג שעל השולחן פעם גם שחה ככה בים. נכון. ואז אמרתי, שאלתי ועדי שהדגים ימשיכו לשחות בים. בגיל 3. בגיל 3. אני זוכר, אני בגיל שנה לא אהבתי סויה. אז רגע, היית צמחוני ועכשיו אתה? מגיל 9 טבעוני, גם לא אוכל דגים גם? גילוי נאות, אני הייתי צמחוני. כן, לא אכלתי לא בשר ולא עוף 6 שנים. כן, לא בקטע אידיאולוגי, יותר בקטע אשתיולוגי. מכירים אשתיולוגיה, גברים? אידיאולוגיה של האישה, ששום חלחלת לגבר תופסת אותו. המשפחה שלי הייתה בשוק, אני טריפוליטאי מנתניה, שם אוכלים בשר מגיל יום. השנה הראשונה שיצא לי בחיים בתור תינוק, פה, תוכנת, לא לקבל. אני זוכר את זה, אני זוכר את השם יוצא, אני יודע, אמא...